הוא בעזרת השם ייתן לכולם שחייתה בשמיים גדולה ברכה ושמחה ומזל לכל אחד בכל אשר יפנה יזכיר ויזכיר ונזכה כולנו לגאולה שלמה בקרוב אמן. אמרנו לפני כמה שעות בקדור שחשבנו לומר לפני כמה שנים שיש בדברים האלו מוסר גדול. כתוב בפרשת השבוע, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. ידוע שכל מילה שכתובה בתורה הקדושה היא מדוקדקת דקדוק גדול ביותר. אין מילים מיותרות בתורה ואין דברים שהם לא בדיוק בתורה הקדושה. כל מילה מדוקדקת, כל דבר שכתוב בתורה הוא מדוקדק בדקדוק הגדול ביותר, ויש לזה משמעות גדולה ביותר. אין דברים בלי משמעות בתורה הקדושה. ואם כך, בפסוק הזה רואים דבר לא מובן. הפסוק הזה אומר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. מה פירוש אשר תשים לפניהם? היה צריך לומר, ואלה המשפטים אשר תלמד את בני ישראל. שנלמד, אלה המשפטים אשר תלמד את בני ישראל. מה הפירוש של המשפטים אשר תשים לפניהם? צריך לומר, אשר תלמד את בני ישראל. מה זה אשר תשים לפניהם? זה נראה דבר לא מדוקדק, דבר שלא כך היה צריך להיות כתוב. היה צריך להיות כתוב אשר תשים לפניהם ולא אלה המשפטים, אשר תלמד את בני ישראל ולא אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אלא אולי אפשר לפרש ולומר יסוד גדול. אפשר לבאר ולומר כך, חז"ל אומרים לנו, התורה הקדושה אומרת, האזינו השמיים ודברה הארץ ותשמע הארץ עם רפי יערוב כמטר לקחי. אפשר אולי לדקדק ולומר כך, בקיץ זורעים את האדמה, אחרי שזורעים את האדמה לא רואים כלום, מתחיל החורף לא רואים כלום, יורד גשם גדול שבוע ועוד שבוע וחודש וחודשיים וכל האדמה רטובה, הכל שלוליות, הכל רטוב, לא רואים אף דבר מהגשם שיורד, לא רואים אף תועלת שירד מהגשם. אפילו אדם שיסתכל יאמר, הגשם נחלך, הגשם קלקל, האדמה הייתה נראית יותר טוב, האדמה הייתה נראית יותר מסודרת, כל הגשם שירד עכשיו זה נראה לא טוב. כך רואה האדם וכך חושב האדם. אבל אדם שמבין מה אומר, הגשם שירד גרם שלאט לאט בקיץ ירד, יגדל פה עצים, פרחים, דברים יפים יגדלו ממה שירד הגשם. אם כך, הגשם שיורד בהתחלה לא רואים את התועלת שלו. בהתחלה אפילו חושבים שהגשם עשה נזק, קלקל, לכלך. מי שלא מבין מה התועלת של הגשם, הוא חושב שהגשם גרם נזק גדול. אבל אחר כך, מתי שעובר החורף, רואים את התועלת שיש מהגשם שיורד. אז אומרת לנו התורה הקדושה, אזינו השמיים, האדם צריך לשים בחיים שלו יסוד גדול, שכל מה שהוא מדבר לא יצפה שמיד יקבל את התשובה למה שדיבר, אלא כמו גשם הדיבור של האדם, דיברת, לא מיד יצא מה שדיברת, תחכה כמו הגשם, שהגשם יספק באדמה ויבלע ויהיה רווה באדמה, ואחרי שיעבור זמן אז יצא העץ והפרי ממה שדיברת. הרבה אנשים בחיים נגרם להם נזקים וחורבן גדול ביותר. הם אומרים לאדם, לחבר, לבן, לאישה, לשותף, כך וכך אני רוצה, אולי אתה צודק, אולי מה שאתה אומר זה טוב מאוד ואתה צודק וכל הצדק איתך, אבל זה לא יכול להיות ברגע אחד שאמרת וכך יהיה. אלא מה? יערוב כמטר לקחי, תחכה כמו המטר, כמו הגשם. אם אתה רוצה שאזינה השמיים ודברה הארץ, אם אתה רוצה שהדברים שלך יישמעו, אם אתה רוצה שהדברים שלך ייקלטו וישמעו, ובסוף גם יהיה מה שדיברת ומה שביקשת, תחכה כמו הגשם. כמו שהגשם יורד ומחכה, עובר זמן עד שיוצא פירות,
כך גם הדיבור צריך לחכות עד שיוצא הדיבור. זה לוקח זמן ולא ברגע אחד מה שאדם אמר כך קורה. וכך אפשר לבאר ולומר, זה יסוד הגדול בחיים, גם בעניין הדת וגם בעניין המצוות והמעשים טובים. אדם לפעמים אומרים לו תלך בדרך השם, אדם לפעמים בא לביתו ואומר לאשתו אני רוצה שתתחזקי בדרך השם, וכך להפך אישה פעם באה לבעלה ואומרת לבעלה אני רוצה שתתחזק בדרך השם, ובעלה לא רוצה או שהיא לא רוצה, האדם כועס כעס גדול, למה לא רוצה, רב ריב גדול, רוצה להחריב את כל ביתו, רוצה להתגרש, האישה רוצה להתגרש, חורבן גדול יוצא מדבר שאדם ביקש ולא יצא. אבל זה טעות חמורה. התורה הקדושה אומרת לנו, אנחנו אומרים בשמע ישראל ושמתם על לבביך, מה הפירוש? לשים על הלב. למה לא כתוב ושמתם בתוך לבביך? למה על לבביך? משום שגם אם אדם לא מכניס דבר ללב שלו, אל תגמור בזה, תחכה, תשים את הדבר ליד הלב שלו, לא בתוך הלב, אם זה לא נכנס ללב שיהיה ליד הלב, ולאט לאט זה יחדור לתוך הלב ויכנס לתוך הלב. בשמע ישראל אנחנו לומדים יסוד גדול, לשים את הדבר ליד הלב, על לבביך. אם לא נכנס לתוך הלב, אם הדרך השם והמצוות והתורה לא נכנסו עדיין לתוך הלב, תשים את הדבר ליד הלב שלך, לאט לאט הדברים יכנסו ויחדרו לתוך הלב שלך עמוק. אסור לאדם להתייאש אם הוא רואה שאדם לא נכנס לו הדבר ללב, תחכה אז תתייאש, תכף הדבר יחלחל ויכנס לתוך הלב ויהיה חלק מהאדם. זה דרך השם האמיתי, וזה מה שאנחנו רואים בפרשת השבוע, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. גם אם האדם לא יקבל את זה ברגע אחד וירצה לקיים את זה, תניח את זה, תשים את זה לפניו, לאט לאט יעבור הזמן, מה שהשכל לא יעשה הזמן יעשה, הזמן יעשה והדבר ייכנס לתוך הלב של האדם ויהיה חלק מהאדם. לכן אדם צריך לדעת לשים מול עיניו יסוד גדול. אם אתה רואה אדם שלא עוזר מה שאתה מדבר איתו, אם זה בעניינים של דרך השם, אם זה בעניינים של עבודה, אם זה בשלום בית, לא ברגע אחד לשבור את הכל. אדם ששובר את הכל ברגע אחד הוא מאבד את כל חייו, מאבד את כל עולמו. תשים את הדבר על הלב, ליד הלב, על השולחן, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. באותו רגע זה לא יסתדר, תחכה, זה בסוף יסתדר, זה בסוף יהיה טוב, זה בסוף ייכנס ללב, זה בסוף יהיה הכל טוב, תחכה. דבר שלא בא לך מהר, אל תתייאש, אם זה בדרך השם, אם זה בעניין של פרנסה, אם זה בכל עניין בחיים של האדם. מה שהשכל לא עושה, הזמן עושה, הזמן מנצח את כל הדברים, שבסוף האדם הדברים נהיים טובים ונכנסים חזק וטובים בתוך ליבו, אם האדם הולך בדרך השם אמיתי. אולי רצינו עוד לדקדק בפרשת השבוע דבר של פלא גדול. פרשת השבוע אנחנו רואים, התורה הקדושה אומרת לנו, אדם שגנב גניבה ואין לו איך לשלם את הגניבה, בזמן שבית המקדש היה קיים היו עושים עם אותו אדם, היו לוקחים אותו סנהדרין בדין ומוכרים אותו לעבד, וזה נקרא עבד עברי. עבד עברי, העבדות שלו זה שש שנים. שש שנים העבד הזה צריך לשרת את האדון שלו. והתורה הקדושה אומרת, יש זכות לאדון שלו, לבעלים שלו, זה שקנה את העבד, לקחת אותו ולקחת שפחה כנענית. מה זה שפחה כנענית? שפחה גויה, שזה מקנה של כסף שאדם קנה אותה בכסף, ושפחה כנענית ועבד כנעני זה עבדות לעולם, זה עבד לכל החיים, הוא והבנים והנכדים שלו. ואדם יכול לקחת את העבד היהודי שקנה אותו בגלל גניבה, שהוא עבד שלו לשש שנים, הוא יוכל לומר לו תתחתן עם השפחה הגויה, כמה זמן? שש שנים שאתה אצלי. הילדים שנולדים הם עבדים, אחרי שש שנים העבד היהודי יוצא לחופשי והילדים נשארים עבדים של בעל הבית כל החיים. זה עבדות לכל החיים.
אותו אדם שהוא עבד, תנאי עברי, אם הוא אומר עכשיו אני רוצה שהילדים יבואו איתי, הוא לא יכול לבקש את זה. הילדים שלו בכוח עבדים. וגם התורה הקדושה אומרת, הוא לא יכול לומר פתאום, אני לא רוצה להתחתן עם האישה הזו. האדון שלו, הבעלים שלו, מחייב אותו בכוח להתחתן, והוא לא יכול לומר לו, אני לא רוצה להתחתן. חשבנו בדעתנו לפני כמה זמן להקשות ולומר על הדבר הזה. אולי אותו עבד עברי הוא אדם כהן, ידוע על פי ההלכה כהן אסור לו להתחתן עם גויה, גיורת גם אסור לו. אולי אותו אישה שפלה, אישה לא טובה, אולי אותו אישה שהיא דוחה ואדם לא יכול להיות לידה, הוא לא יכול לומר כלום בכוח, הוא מתחתן עם האישה הזו. וזה הפסק של התורה הקדושה. הוא לא יכול לומר אני לא רוצה, היא לא מתאימה לי, אני כהן, היא לא מספיקה לי, אני לא יכול להיות לידה. הוא לא יכול כלום. אולי לאותו אדם בכלל יש אישה וילדים, אשתו וילדים שלו, הוא לא יכול לומר יש לי אישה וילדים, לוקחים אותו בכדי ללדת עבדים. זה מה שעושים לאותו אדם. ואחרי כן, אחרי 6 שנים שהוא יוצא, הם לא קשורים אליו יותר, אין לו הזכות על הילדים, הוא לא יכול לשאול עליהם, הוא לא יכול לומר להם, הם עבדים לכל החיים. צריך להקשות ולומר, התורה הקדושה זה רחמים, התורה הקדושה זה רחמנות, הקדוש ברוך הוא זה רחמן גדול, אין דבר יותר רחמן מהקדוש ברוך הוא. אם כך, איפה הרחמים של הקדוש ברוך הוא? איך הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו דבר כל כך אכזרי שנראה לעין? האדם הזה לא רוצה את האישה הזו, או שכבר התחתן איתה, הוא רוצה את הילדים איתו, איך לגרש אותו? איך אפשר כזה דבר? אלא חשבנו לומר פה יסוד גדול. מה זה גנב? למה הוא נמכר לעבד? כי הוא גנב. מה זה גנב? גנב זה אדם שלא אכפת לו מהשני. חברך היה לו חפץ, חברך היה לו כסף, הגנב בא ולקח לו את זה. התורה קורא לכסף דמים. מה זה דמים? בלשון חזר כסף נקרא דמים. מה זה דמים? דמים זה הדם של האדם, כסף זה הדם של האדם. ולכן התורה הקדושה אומרת צדקה תציל ממוות. למה? כי צדקה אתה נותן לאדם שלך, הכסף שלך זה הדם שלך, ומתי שאתה נותן לאדם שלך אתה מציל את החיים שלך. אותו אדם הוא אדם שהוא לקח לבן אדם דבר שזה הדמים שלו, לא היה אכפת לו לנתק אדם מדבר שהוא אוהב אותו, לא כאב לו שאותו אדם קם בבוקר ובוכה שלקחו לו דבר שהוא אוהב, לא כאב לו שאדם בוכה שלקחו לו את כספו, לא כאב לו, לא כואב לך כאב של אחרים. הקדוש ברוך הוא אומר אני אראה לך מה זה כאב אמיתי. אם אתה לא מתחשב בכאב של אנשים ואתה יכול לקחת להם דבר ולצער אותם ולהזיק להם וזה לא מפריע לך, אז גם הקדוש ברוך הוא מלמד אותו, אתה יהיה לך ילדים 4 או 5 או 7 או 8 ותאהב אותם אהבה גדולה, ויום אחד תצא מהבית ויותר לא תראה אותם ולא תוכל לעשות כלום בשבילהם. מדוע? כי אתה כבר לא עבד והם עבדים וזה מה שיש ואתה לא יכול לעשות כלום. למה? מלמדים את האדם, אם לא אכפת לך מהשני תראה איך זה כואב מתי שכואב לשני. זה היסוד של עבד עברי, זה היסוד שהתורה הקדושה אומרת עבד עברי, אדם שגנב ותפסו אותו ואין לו איך לשלם, אז הוא הולך ללמוד מה זה לצער אנשים, הוא הולך ללמוד מה זה כאב של אנשים שכואב להם בלב. ואדם צריך להיזהר מהדבר הזה זהירות גדולה. אדם בחיים לא אכפת לו, אדם בחיים מצער את החברים, מצער את האישה, מצער את השותפים, מצער את כולם, אבל אדם צריך לדעת מתי שמישהו מצטער אתה תענש על הצער הזה, מתי שמישהו כואב לו הכאב הזה חייב שמישהו ישלם אותו. אמרנו כמה פעמים את הגמרא שמספרת על אותו תנא, היה תנא גדול, שהתנא הזה היה הולך לישיבה כל השנה, הוא היה בא לבית בערב יום כיפור, זה היום היחיד שהיה בא לבית ורואה את אשתו. יום אחד, שנה אחת, הוא היה לומד בישיבה והתעכב בלימוד.
אשתו חיכתה והוא לא בא. הוא היה רגיל לבוא כל שנה בשעה כך וכך, אותו שנה הוא התעכב עוד 3 שעות בישיבה. אשתו ישבה בחלון והצטערה, הוא לא בא לבית שנה שלמה, אני מקבלת את זה, אבל עכשיו הוא מתעכב 3 שעות, למה? הגמרא אומרת, איך שהוא נכנס לבית, הקורה, המשקוף נפל עליו ומת אותו דנה. למה? כי אשתו הצטערה. עכשיו שהוא מת היא הצטערה יותר, לא היה לה אף כעס עליו, היא רק הצטערה על זה שהוא מתעכב. אבל מישהו יתעצב בגללך, אתה תיענש על זה. אין אדם שיכול לצער אדם, הוא יישב בבית שלו והוא יהיה רגוע ומישהו אחר יצטער. אפילו שמישהו עשה לך רע, תשתדל שאף אחד לא יהיה לו צער ממך. אתה תשתדל להחזיר לכל אדם טוב, שאף אדם לא ילך ובליבו יהיה צער שבגללך יש לו צער. מתי שיש אדם שמצטער, אז תדע שגם אתה תצטער. אם פגעת באדם, תדע, עוד מעט מישהו יבוא ויפגע בך באותה מידה. אם גנבת לאדם, תדע, עוד מעט מישהו יבוא ויגנוב לך, או שזה מחכה לך ביום שבאמת תצטרך, ויהיה לך, ייקחו לך את זה ותהיה באותו מצב שישרת את החבר שלך. אם פגעת באישה שלך, תדע, אותו פגיעה שפגעת בה תצא בחוץ היום או מחר, ועל פי הקבלה זה לוקח 3 ימים אדם שמצער עד שהוא מתחיל את הצער שלו. ייקח כמה זמן וגם אתה תצטער את הצער שלך באותו משקל שציירת את החבר שלך. לכן האדם צריך להיזהר זהירות גדולה, שלא יהיה אף דבר בתוכו שיכול לגרום או לעשות נזק לאנשים או לצער אנשים, כי צער שמצערים בסוף נאנשים עליו. ומה הדברים העיקריים שגורמים לאדם להיות אדם שפוגע באנשים? יש 4 דברים. חז"ל אומרים לנו, מה 4 הדברים הקשים ביותר? 1 זה גאווה. דבר שני זה אדם כעסן, אדם שמתגאה, אדם שכועס. דבר שלישי, בעל מחלוקת, אדם שרב עם אנשים. ודבר רביעי, זה אדם שחוטא בעריות. יש 4 דברים שהיסוד שלהם זה יסוד המים. מהם 4 הדברים האלה? כעס, גאווה, מחלוקת ועריות. אלה 4 דברים שהיסוד שלהם הוא מיסוד המים. וכך כתוב הפסוק, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה בגגיך ולא יהיה דמים בביתך. מה הפירוש של הפסוק הזה? אומרים חז"ל כך, הרבה פעמים אדם רוצה ללכת בדרך טובה, הרבה פעמים אדם רוצה לחזור בתשובה ומתחיל לחזור בתשובה, והוא בגדר כי תבנה בית חדש, הוא בונה בית חדש בחיים שלו, הוא משתנה, הוא נהיה אדם חדש, הוא אומר מעכשיו אני אהיה טוב, מעכשיו אני אהיה אדם אחר, מעכשיו אני אתנהג התנהגות אחרת, הוא בונה בית חדש. התורה הקדושה אומרת, ועשית מעקה, תיזהר, תעשה מעקה ולא יהיה דמים בביתך. דמים אפשר לומר, כך אומרים החכמים, דמים זה דלת 4 מים. מה זה 4 מים? מה שאמרנו מקודם, 4 יסודות, כשמידות רעות שבאים מיסוד המים, שזה גאווה, שזה כעס, מחלוקת ועריות. שהארבע יסודות האלו הם הורסים את החיים של האדם, ובעיקר את מה עושים? הורסים את הפרנסה. בן אדם שיש בו גאווה לא יהיה בו לעולם פרנסה, בן אדם שהוא בעל מחלוקת לא יהיה לו לעולם פרנסה, אדם שהוא כעסן לעולם לא יהיה לו פרנסה, וגם אדם שחוטא בעריות לעולם לא יהיה לו פרנסה. נבוא ונחשוב, מי שגאוותן, אף אחד לא רוצה לעבוד איתו. מי רוצה לעבוד עם אדם גאוותן? אדם גאוותן מתרחקים ממנו, הוא מתגאה על כולם, אף אחד לא רוצה לעבוד איתו. אדם כעסן, גם כן אף אחד לא רוצה לעבוד איתו. מדוע? הוא כועס כל היום, כל רגע הוא יכול לכעוס, כל רגע הוא יכול לצעוק, לא רוצים לעבוד איתו. אדם בעל מחלוקת, גם כן אף אחד לא רוצה לעבוד עם אדם בעל מחלוקת. מדוע? כל רגע הוא יכול לריב איתך, אז אף אחד לא עובד איתו, מתרחקים ממנו.
כך גם אדם שחוטא בעריות. חז"ל אומרים, מי שחוטא בעריות אין לו פרנסה. לא יכול להיות מצב כזה שיש לו פרנסה. אז ארבע יסודות האלה, אם אתה נגוע בהם, תדע, תרחיק את היצר הרע ממך ותאמר, אם אני מתגאה הפרנסה שלי נפגעת, אם אני כועס הפרנסה שלי נפגעת, אם אני עושה מחלוקת הפרנסה נפגעת. ואם אדם חוטא בעריות, גם כן הפרנסה נפגעת. ראינו על היסוד הזה, הבן איש חי אומר דבר של מוסר גדול. אומר הבן איש חי משל, איך האדם ירחיק את היצר הרע. אומר הבן איש חי, היה בן אדם אחד שהיה חוזה בכוכבים, היה רואה כל מה שרואה בכוכבים, והמלך אהב אותו אהבה גדולה ביותר. המלך קירב אותו ואהב אותו מאוד, והמלך היה, כל מה שהיה מבקש ממנו המלך היה עושה. יום אחד התחיל המלך להשיק לאהוב אותו, השתנה הכל, התהפך הכל, והמלך התחיל להרחיק אותו. המלך התחיל לשנוא אותו מיום ליום, מיום ליום, עד שהמלך שנא אותו שנאה גדולה. יום אחד המלך אמר, היום אני אהרוג את החוזה בכוכבים. קרא המלך לחייל מהצבא, אמר המלך לחייל, תעמוד אחרי הדלת, ומתי שאתה תראה שאני עושה סימן, תכנס ותהרוג את אותו חוזה בכוכבים. החייל עמד בחוץ, החוזה בכוכבים יושב עם המלך. פתאום המלך שואל אותו, האם אתה יודע מתי תמות? האם אתה יודע אם פתאום אני אהרוג אותך? החוזה בכוכבים מבין שהמלך רוצה להזיק לו. החוזה בכוכבים מסתכל בחלון, הוא רואה שבחוץ עומד חייל של המלך עם חרב ביד. אמר החוזה בכוכבים, המלך רומז לי שהוא עומד להרוג אותי. אמר החוזה בכוכבים למלך, אני אסתכל בכוכבים ואני אראה מה יהיה, מתי אני אמות ואיך יהיה מתי שאני אמות. אמר למלך, תסתכל. החוזה התחיל לחשוב, החוזה בכוכבים, איך אני אנצל מהמלך, איך אני אפטר מהמלך. אמר החוזה בכוכבים, עלה בדעתו מחשבה איך להינצל. עמד החוזה בכוכבים ואמר למלך, אני רואה בכוכבים שביום שאני אמות, שלושה ימים אחרי שאני אמות, אתה המלך תמות. המלך שמע הדבר והמלך פחד והמלך עצר. אמר המלך, אם שלושה ימים אחרי שהוא ימות אני אמות, אני צריך להיזהר. אם אני ארוג אותו עכשיו, אחרי שלושה ימים כך יקרה לי. מעשה המלך לקח את החוזה בכוכבים והתחיל לשמור אותו שמירה גדולה. אהב אותו חזרה, אהב אותו חזרה, קירב אותו חזרה מאוד, והיה שומר עליו מאוד. אומר הבן איש חי, ככה יעשה האדם. היצר הרע בא לאדם לומר לו, תתגאה. יאמר האדם ליצר הרע, אם אני אתגאה מה יקרה? הפרנסה תיפגע לי. אפילו שאני רוצה להתגאות, אבל מה זה יגרום? שהפרנסה תיפגע. אומר אדם, אומר הבן איש חי, אדם יחשוב ויאמר, אם חס ושלום אני אעשה מחלוקת, מה יקרה? הפרנסה תיפגע. אז זה לא כדאי לעשות מחלוקת, כי מי ייפגע? רק אתה תיפגע אם תעשה מחלוקת. אם תחטא בעריות, תדע, כל פעם שאתה חוטא הפרנסה שלך נפגעת. אדם צריך לחשוב ולומר, יותר טוב לו לחטוא בעריות, כי אם חוטא בעריות הפרנסה נפגעת. אדם לא יודע מה זה הערך של החיים ומה זה הערך של התורה הקדושה. אמרנו במוצאי שבת קודש דבר שיש בו מוסר גדול. היה אבא, שהאבא הזה רצה לחנך ולגדל את הבן שלו בדרך טובה. היה לו בן יחיד שאהב אותו אהבה גדולה, והאבא אמר, אני רוצה לחפש לבן שלי עבודה הטובה ביותר, שהבן שלי יהיה לו פרנסה הטובה ביותר. מה הפרנסה הטובה ביותר? הגמרא חולקת, המשנה חולקת, מה העבודה הטובה ביותר? רב אחד אומר, אדם ילמד את בנו לשחות בים, רב שני אומר, אדם יעשה כך לבנו, עוד רב אומר, איך מה אדם ילמד את בנו? המשנה אומרת, אמר רבי נהוראי, רבי נהוראי זה רבי מאיר בעל הנס, מניח אני את כל מימנויות שבעולם, ואיני מלמד את בני אל התורה. מה זה העבודה הטובה ביותר? זה התורה הקדושה.
וכבר התורה הקדושה אנחנו אומרים בפרקת המזון, ולא הייתי צדיק נעזב, וזרוע מבקש לכם, רבי נהוראי אומר, רבי מאיר בעל הנס אומר, מה העבודה הטובה ביותר? זה התורה הקדושה. מה עשה אותו אדם? אמר, הבן היחיד שלי, אני אלמד אותו את התורה הקדושה, זה הדבר הטוב ביותר. לקח האבא את הילד מקטנות ושלח אותו לישיבות הטובות ביותר, לימד אותו, קידש אותו, והילד היה בתמימות גודל בצדקות גדולה ביותר. יום אחד בא בן האבא ואמר לו, אבא, אני לומד תורה, מה יהיה עם הפרנסה שלי? אני צריך פרנסה, אני אגדל, ממה אני אתפרנש? אמר לו האבא, בני, אני אגיד לך דבר אחד, ממה תתפרנס? כל חידוש תורה שאתה לומד זה שווה כמו 10 מטבעות של זהב. ואיפה רואים שזה שווה כמו 10 מטבעות של זהב? יש לנו דין בתורה הקדושה. מתי ששוחטים תרנגול עוף, אדם שיוצא צריך לעשות לו כיסוי אדם. מה זה כיסוי אדם? מברכים ברכה השוחט או בעל העוף, ומכסה את אדם, זה המצווה מהתורה. הגמרא אומרת, אם בא אדם מבחוץ וראה אדם מונח ליד שוחט ובירך ברכה וכיסה את אדם, נותנים לו קנס. מה הקנס? שכר של המצווה, קנס על המצווה, 10 מטבעות של זהב. אז אמר האבא לבן שלו, בני תדע, כל חידוש תורה שאתה מחדש כמו שיש לך 10 מטבעות של זהב. הבן שמח מאוד, הבן היה כל חידוש תורה שלומד רושם אותו ואומר, הנה 10 מטבעות, עוד חידוש תורה, עוד 10 מטבעות, וכך היה לומד תורה והיה אומר, כל לימוד זה 10 מטבעות. יום אחד הבן יצא מהבית, הבן הלך בדרך, היה רעב וצמא, לא היה לו כסף בכיסו, נכנס לחנות, האדם אכל, שתה, גמר לאכול ולשתות, בא לצאת, בא המוכר ואמר לו, אכלת ושתית, אתה צריך לשלם. אמר לו, אני אשלם לך בחידוש תורה. עמד ואמר לו, חידוש תורה. גמר לו, אמר לו, חידוש תורה. אמר המוכר והילד הזה, אתה אכלת, אמרת לי דבר תורה, תודה, אבל תשלם לי על האוכל, מה שאכלת, מה ששתית, אתה צריך לשלם לי על זה. אמר הנער, לא, מה ששילמתי לך זה בתורה, אני לא משלם. האבא אמר לי שזה במקום כסף. מה שם מוכר, עמד, דייקה את הילד וביזה אותו, והשפיל אותו, ושלח אותו מהחנות בביזיון גדול. הנער הלך עצוב מאוד, הלך לאבי ואמר לו, אבא, למה שיקרת עליי? אמרת לי שהתורה, כל חידוש זה כמו 10 מטבעות של זהב. והנה, חידשתי חידוש, ניסיתי כוס מים לשלם בחידוש. ומה יצא לי מזה? ביזיון ובושה וצער גדול שאין כדוגמתו. אני יותר לא רוצה ללמוד תורה. אני רוצה ללכת לעבוד ולא ללמוד תורה. אבא אמר לבנו, טוב, תלך לעבוד. במה לעבוד? בעבודה של האבא. האבא היה מוכר תכשיטים. האבא נתן לבן שלו תיבה, ועל התיבה רשם מחיר בכל תכשיט. ורשם מחירים גבוהים. דבר אחד רשם 100, שהיה שווה 20. עוד דבר רשם סכומים גדולים. ואמר לבן, לך ותמכור. הבן הלך עם המחירים הגבוהים שאביו רשם, הגיע לאדם לקונה הראשון, אמר לו, בבקשה תקנה. שאל הקונה מה המחיר, שמע הסכום הגדול, קילל את הנער וביזה אותו ואמר לו, זה לא המחיר, אתה גוזל, אתה משקר, ביזה אותו ביזיון גדול. הילד הלך בבושה גדולה לאביו ואמר לו, אבא, שוב הכשלת אותי, המחיר כך, ואתה אמרת מחיר גבוה ביותר ושוב הכשלת אותי. אמר לו, אבא, לא בני, תמשיך עוד, תנסה. למחרת שוב הלך הבן ושוב מנסה למכור, שוב מקללים אותו ומבזים אותו בזיונות קשים ביותר, אבל הוא בא לבית בצער ואביו שוב מנחם אותו ואומר לו, בני, תמשיך, זה בסוף יהיה טוב. עוד יום יוצא הבן, הבן הגיע למקום שעשירים גדולים גרים שם. אדם ראשון בא, הסתכל וראה שזו עבודה טובה ביותר ודבר טוב מאוד, שילם לו את הסכום על הטבעת הראשונה, הלך לקונה שני, הקונה השני שוב שילם סכום גדול, וכך
מחר את כל הקופסה שהייתה לו את כל התכשיטים, ובא בלילה לבית בשמחה גדולה ביותר. אמר לו אביו, מה היה היום? הבן שמח שמחה גדולה. אמר לאביו, אבא, מכרתי את כל התכשיטים ברווח גדול מאוד. אמר לו, אבא, בני, תראה, אנשים, יש כל מיני סוגים של אנשים בעולם. יש אנשים שיודעים את הערך של הדבר, ויש אנשים שלא יודעים את הערך של הדבר. יש אנשים שיודעים את הערך של התכשיט, שהוא עבודה טובה והוא יקר והוא עולה סכום גדול, ויש אנשים שמסתכלים על הדבר ומבזים את הדבר ולא מבינים את הדבר. אמר לו, בני, תדע כך בתורה הקדושה, יש אנשים שיודעים מה זה התורה הקדושה ויודעים את הערך של התורה הקדושה, שאין דבר שעומד ליד התורה הקדושה, אין דבר שיש לו ערך ליד התורה הקדושה. התורה הקדושה זה דבר שאין לו ערך, זה הדבר היקר ביותר. ויש אנשים שלא יודעים מה זה התורה, ומתי שהם רואים אדם מקיים מצווה, נותן צדקה, עושה מעשה טוב, הם לא מבינים מה הוא עושה והם לא מבינים מה הוא שמח. אדם שיודע את הערך של הדברים, הוא יודע להעריך את הדבר. לכן אדם צריך לעבוד על עצמו, לשלוט על נפשו, לשלוט על הרוח שלו, שהרוח שלו תהיה רוח אמיתית, רוח של קדושה ורוח של טהרה. פרשת השבוע אנחנו רואים, התורה הקדושה אומרת לנו, לא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים. השוחד זה דבר מסוכן ביותר, ועד כמה מסוכן? חז"ל אומרים לנו דבר של פלא גדול. ידוע מה זה עיבור השנה, פעם בכמה שנים מעברים את השנה. מה זה עיבור השנה? מוסיפים חודש, שפסח יצא בזמן, שהחגים יצאו בזמן, מוסיפים פעם בכמה שנים חודש לשנה. הדרבה, מנחם אב, מוסיפים חודש לשנה. מי מוסיף את החודש? בזמן שבית המקדש היה קיים, סנהדרין היו יושבים ומוסיפים את החודש. הגמרא אומרת שהמלך לא יכול לשבת בתוך הסנהדרין שמוסיפים, שמעברים את השנה. למה? המפרשים אומרים, יסוד גדול שיש בו מוסר גדול. אומרים המפרשים, למה המלך לא יכול לשבת בעיבור השנה? אומרים המפרשים כך, המלך יש לו צבא, והמלך צריך לשלם משכורות לצבא. איך המלך יש לו כסף לשלם משכורות? פעם בשנה, אומרת הגמרא, האנשים, כל התושבים, נותנים פעם בשנה למלך מיסים, ומהמיסים המלך מחלק את המשכורות לכל הצבא שלו. אם נעבר את השנה ונוסיף חודש בשנה, לא יהיה לו חודש אחד מספיק כסף למשכורות. מדוע? מתי הוא ידע מה זה, כמה יש לו השנה כסף ואיך להתקיים? רק בסוף השנה. יש לו פה חודש אחד מיותר. אז התורה הקדושה אומרת, משום שיש לו טובת הנאה לעצמו, הוא כבר נקרא משוחד. יכול להיות שיהיה מלך צדיק, יכול להיות שיהיה דוד מלך ישראל, אבל התורה הקדושה אומרת, המלך הזה כבר משוחד, הוא לא יכול לשבת בסנהדרין. ויותר חמור מכך אומרת התורה, התורה הקדושה אומרת, כהן גדול. מה זה כהן גדול? האדם הקדוש ביותר שיש לעם ישראל. גם כן התורה הקדושה אומרת, כהן גדול לא יושב בעיבור החודש. כהן גדול לא יכול לשבת בשנה שמעברים בה את החודש בתוך הסנהדרין. חז"ל שואלים מדוע? חז"ל אומרים דבר קשה ביותר. חז"ל אומרים כך, אם מעברים את החודש, אז חודש תשרי יוצא חודש קדימה, שזה חודש חשוון. וחודש חשוון זה חודש קר, קר בחודש חשוון. והכהן גדול ביום כיפור צריך לטבול חמישה פעמים. אומרים חז"ל, גם הכהן גדול משוחד בתוך דעתו, אולי יהיה לי קר ביום כיפור מתי שאני אטבול, ואולי לא נעבר את השנה השנה. עד כדי כך השוחד מעבר עיני חכמים.
עד כדי כך השוחד יכול לשנות את כל הדעת של כל אדם ואדם. השוחד זה הדבר המסוכן ביותר. גם צדיקים גדולים וגם קדושים גדולים, ברגע שנגע בהם השוחד, קלקל את כל הקדושה וקלקל את כל הצדקות שלהם. אדם צריך להשתדל להיות טהור בנפש שלו וזת ונקי בנפש שלו, כי ברגע שנכנס לתוך הנפש שלו ענייני ממון, וברגע שהממון נכנס, אדם מאבד את כל טהרת הנפש שלו, ואדם מאבד את כל הקדושה שיש בו. ועד כמה הדברים הקטנים משפיעים. כתוב בפרשת השבוע, דיין שדן דין תורה, דיין שיושב ודן דין תורה, ובאים לפניו שתי אנשים, אחד עשיר ואחד עני. העשיר לובש בגדים יקרים ועני לובש בגדים פשוטים. אסור לדיין לדון דין תורה. מה עושה הדיין? או שהוא צריך לומר לשתיהם ללבוש בגדים פשוטים, שהעשיר יוריד את הבגדים היקרים, או שהעשיר יביא בגד יקר גם לעני, וכך יעשו את הדין תורה. מדוע? אומרים חז"ל, גם הדיין הצדיק הגדול שרואה את העשיר ואת העני, ליבו נוטה לטובת העשיר. לכן לפני הדיין החישבו באותם בגדים, או שתיהם בבגדים של עשירים או שתיהם בבגדים של פשוטים. מדוע? כי השוחד יעבר עיני חכמים. הדבר הזה חודר לתוך הנפש של האדם ומשחית ומקלקל את האדם. אדם צריך לראות בצרה של העולם, אדם צריך לראות ביגון של חברו, בצער של חברו, לא רק לראות את טובת עצמו ואת הנאת עצמו. בפרשת השבוע יש דבר מפחיד מאוד. התורה הקדושה אומרת לנו שבכיסא הכבוד הרגליים של הקדוש ברוך הוא מונחות על לבנת הספיר. אנחנו לא יכולים להבין מה זה רגליים של הקדוש ברוך הוא. אין הקדוש ברוך הוא לא גוף ולא דמות הגוף, זה רק לסבר את השכל שנבין. הרגליים של הקדוש ברוך הוא מונחות על לבנת הספיר. מה זה לבנת הספיר? חז"ל אומרים לנו כך, מתי שבני ישראל היו משועבדים במצרים, מתי שבני ישראל היו במצרים עובדים עבודה קשה, ומה בני ישראל היו צריכים לעשות? לאסוף טיט, לאסוף עצים ולבנות בניינים, לבנות בתים. והיו לוקחים את האבנים, היו לוקחים את הלבנות, ובקושי מייצרים ובונים גם את הלבנים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? חז"ל אומרים, לקח לבנה אחת מארץ מצרים שבנו אותה יהודים בצער גדול, ואת הלבנה הזאת שם אותה מתחת לרגליים שלו. הקדוש ברוך הוא, הרגליים שלו מונחות על לבנה שבני ישראל בנו במצרים. למה? הקדוש ברוך הוא עמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא נמצא עם כל יהודי בתוך הצרה שלו. אין אדם שנמצא בבעיה שהקדוש ברוך הוא לא נמצא איתו. הקדוש ברוך הוא עם כל אחד מאיתנו. אם קשה לך בפרנסה, עמו אנוכי בצרה, הקדוש ברוך הוא איתך. אם הבריאות שלך לא טובה ואתה בצער, עמו אנוכי בצרה, הקדוש ברוך הוא איתך. כל בעיה שיש לך, הקדוש ברוך הוא עמו אנוכי בצרה, הקדוש ברוך הוא עם כל אחד ואחד. יש מדרש שתמיד אנחנו חושבים עליו ובוכים מתי שחושבים על המדרש הזה. המדרש אומר כך, מתי שבני ישראל ירדו לבבל, מתי שהחריבו את בית המקדש, הבבליים ספרו כל אונייה כמה יהודים יש בה. כל אונייה ספרו כמה אנשים יש בתוך אותה אונייה. איך שהגיעו לבבל, ספרו עוד פעם, אונייה ראשונה מוצאים שם אחד מיותר, אונייה שנייה שוב סופרים, מוצאים עוד אחד מיותר. הם לא רשמו את השמות, אבל בספירה שספרו עוד פעם חזרו לספור, וכל אונייה מוצאים אדם מיותר. לא ידעו בני ישראל ולא ידעו הבבלים מי זה האדם המיותר. הלכו לחכמים ולצדיקים ושאלו, יש 100 או 200 אוניות בכל אחד, רק אחד מיותר ולא שתיים מיותרים ולא אחד פחות, למה?
אמרו להם החכמים לבני ישראל לעודד אותם ולחזק את רוחם. הקדוש ברוך הוא ירד איתנו פה לבבל הגלות, והקדוש ברוך הוא בכל אונייה נמצא עם עם ישראל. אמו אנוכי בצרה, הקדוש ברוך הוא בכל אונייה נמצא עם עם ישראל. בכל אונייה, בכל מקום של צער, הקדוש ברוך הוא נמצא. אנשים לא מבינים, מתי שאדם מצייר את חברו, הקדוש ברוך הוא עם מי שצייר, עם מי שציירו אותו. וכך התורה הקדושה אומרת, אלוקים יבקש את הנרדף. הקדוש ברוך הוא עוזר למי שרודפים אותו. ואפילו הגמרא אומרת, צדיק רודף אחרי רשע, הקדוש ברוך הוא עוזר לרשע. אלוקים יבקש את הנרדף, את מי שרודפים אותו. אדם שנמצא בצרה, אדם שנמצא ביגון, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. אמו אנוכי בצרה, הקדוש ברוך הוא עם מי שנמצא בצרה. הרבה פעמים חסר לאדם דברים בחיים, ואין לאדם לפעמים פרנסה, אין לאדם לפעמים בריאות, אין לאדם לפעמים דברים אחרים. אבל אדם צריך לשים יצוד גדול בחיים שלו. כל מה שחסר לך זה לטובתך. חשבנו פעם לומר דקדוק גדול, מתי ששותים מים או אוכלים דבר שהכל נהיה בדברו, אחרי כן מברכים ברכה אחרונה. מה הברכה? בורא נפשות רבות וחסרונם, כל מה שבראת להחיות בהם נפש כל חי, ברוך חי העולמים. צריך להקשות על הברכה הזו. הברכה הזו מתחילה ברבים, בורא נפשות רבות וחסרונם, רבים, ומסיימת כל מה שבראת להחיות בהם נפש כל חי. נפש כל חי ביחיד, לא ברבים. צריך להקשות למה הברכה מתחילה ברבים ומסיימת ביחיד. שתתחיל ברבים ותסיים ברבים, או תתחיל ביחיד ותסיים ביחיד, למה מתחילה ברבים ומסיימת ביחיד? אפשר לומר פה יסוד גדול. יש בעולם הרבה מדינות, אבל אם נסתכל על כל המדינות שיש בעולם, אין מדינה מושלמת שיש לה כל מה שהיא צריכה. מדינה אחת יש בה הרבה מים, אין בה הרבה אוכל. מדינה שנייה יש בה אוכל, אין בה נפט. מדינה שלישית יש בזה, חסר בזה. אין מדינה שכל מה שהיא צריכה יש בה. כל מדינה יש לה דברים, אבל חסר לה דברים אחרים. זה יסוד שהקדוש ברוך הוא ברא אותו. למה? למה הקדוש ברוך הוא ברא את זה כך? התשובה היא כך. אם הייתה מדינה שהיה לה הכל, מכל כל, היא הייתה מסתגרת בתוך עצמה ומתנתקת מכל העולם כולו. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה איחוד בעולם, ואחד יכיר את השני ואחד יעזור לשני. מה עשה הקדוש ברוך הוא? יחסיר בכל מדינה דבר אחר. בזה יש את זה, חסר את זה. בזה יש את הדבר הזה, חסר דבר אחר. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם וגרם בכל מדינה שיהיה חיסרון של דבר אחד. אז הפיו אפשר להבין ולומר, בורא נפשות, קדוש ברוך הוא בורא את כל העולם נפשות רבות וחסרונם, וגורם בכל מקום חיסרון, גם לאדם בחיים שלו. אתה חכם, אין לך הצלחה, אתה צריך מישהו עם הצלחה שתתחבר איתו ויהיה לשתיכם ברכה במעשה ידיכם. אתה יודע כך אבל חסר לך כך. אין אדם מושלם שיכול לעשות את כל הדברים ביחד. למה הקדוש ברוך הוא ברא את זה כך? כי אם היה מישהו מושלם שיכול לעשות הכל לעצמו לבד בלי שיצטרך כלום, אז לא היה חיבור בעולם והעולם היה נחרב. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מה שיש לך אין לך, מה שאין לך יש לו, וכך אחד מחבר את השני. וזה הפירוש בורא נפשות רבות. הקדוש ברוך הוא בורא את כולם, רבים מפוזרים בעולם, אבל וחסרונם. הקדוש ברוך הוא גם גורם בכל אחד חיסרון. ולמה החיסרון? לחיות נפש כל חי ביחיד, שכולם יהיו ביחיד וכולם יהיו מיוחדים, וכך יש קיום לעולם. אבל אם כל אחד חי את החיים שלו וחי את העולם שלו לבד, ולא מסתכל על העולם, על כולם, מה צריך פלוני ומה צריך אלמוני, אז אין קיום לעולם. ומי שחושב שהכל מושלם אצלו והוא לא צריך כלום, יבוא יום שהוא יראה שהוא טעות חמורה, והוא צריך את כולם שיעזרו לו. ורק הוא חיכה
לזמן שיעמוד ויצטרך לשלם את כל הדברים שלו עשה בעבר בכדי לעזור לאחרים. וזה יסוד גדול שכל אחד ואחד צריך לשים את היסוד הזה מול העיניים שלו, כי ביסוד הזה תמון יסודות גדולים בחיים שאדם צריך להתמודד איתם בחיים. אמרנו בערב ראש השנה דבר שיש בו מוסר גדול שהוא המשך של הדבר. אמרנו בערב ראש השנה, הגמרא בברכות אומרת, אמר רב בנימין, כל אדם שלא מחכה לחברו בתפילה טורפים לו את כל תפילתו. כל המפרשים שואלים מה הפירוש של הדבר, אז ידוע מה היה פעם בזמן הגמרא. בזמן הגמרא לא היה בתי כנסיות בכל מקום, בתי מדרשות בכל מקום. אז איך היו אנשים מתפללים? היו נאספים כולם במקום מסוים בעיר, ומשם היו יוצאים מחוץ לעיר. כל הבתי כנסיות היו מחוץ לעיר ביער. היו כולם עומדים ביער מתפללים וחוזרים כולם חזרה לעיר. אז התורה הקדושה אומרת, הגמרא אומרת, אסור לאדם לסיים מהר את התפילה וללכת. למה? אם אתה הולך וגם פלוני הולך ופלוני עוד מתפלל, אתה משאיר אותו לבד, ואחרי כן הוא יצטרך לחזור לעיר לבד ביער, וזה מסוכן. לכן כולם צריכים לגמור ביחד את התפילה בזמן הגמרא ולצאת ביחד, ולא אחד יצא וישאיר את חברו לבד. ומי שיוצא ומשאיר את חברו, טורפים לו את תפילתו. מה היסוד פה? שהיסוד של עם ישראל זה יסוד של אחדות. בורא נפשות רבות וחסרונם. קדוש ברוך הוא בורא את הנפשות עם חיסרון. למה? להחיות נפש כל חי. בכדי שיהיה איחוד בעולם. ואצל עם ישראל האיחוד צריך להיות יותר גדול מכל האומות כולם. ראינו בבן איש חי יסוד גדול, הוא מביא מעשה שיש בו מוסר גדול. אומר הבן איש חי, עם ישראל חייב את האחדות אחד עם השני. אם אין את האחדות, יש חורבן גדול. אומר הבן איש חי יסוד גדול, היה מלך גדול, שהמלך הזה היה לו שתי שרים, ששתי השרים היו שרים חכמים וטובים, אבל שר אחד, השר היהודי שהיה ירא שמיים גדול, היה יפה תואר יופי גדול ביותר. ואשתו של השר הגוי רצתה לחטוא איתו, וחיפשה כל דרך בכדי לחטוא איתו, והשר היהודי היה צדיק, היה שומר עצמו, מתרחק מכל רע. עבר זמן, אשתו של השר היהודי, אומר בן איש חי, ואשתו של השר הגוי, שניהם היו בהיריון, נפקדו באותו יום באותו שבוע. עבר 9 חודשים ושניהם ילדו 2 ילדים באותו יום באותה שעה. שניהם ילדו 2 ילדים. אומר הבן איש חי, שתי הילדים היו דומים אחד לשני דמות גדולה ביותר. מדוע? משום שאחד הוא הבן של המלך, של השר היהודי, זה בנו דומה לו, והבן השני גם היה דומה לו. מדוע? משום שהאישה הגויה כל הזמן הייתה חושבת על השר היהודי, ולכן הדמות שלו תמיד הייתה מול עיניה, ילדה ילד דומה לו. עבר כמה שנים, המלך נודע לו, עבר כמה חודשים, המלך נודע לו מהסיפור הזה, שנולדו 2 ילדים של 2 שרים שלו שדומים אחד לשני בדיוק. המלך כעס כעס גדול. המלך קרא לשתי השרים ואמר להם, נבלה גדולה נעשתה במדינה שלי, ואני לא מסכים לכזה דבר. שיהיה כזה דבר לא יהיה. לקח המלך את 2 הילדים והכניס אותם לחדר. המלך עשה סימן בגב של 2 הילדים, זה הילד היהודי וזה הילד הגוי. המלך אמר לשתי השרים, אתם לא תראו יותר את הילדים שלכם, תלכו לדרככם. המלך לקח את 2 הילדים, האכיל אותם אותו אוכל, לימד אותם אותו דבר, הלביש אותם אותם בגדים, והם היו שתיהם דומים ונראים אחד בכל העניינים ובכל המעשים. הילדים גדלו עד שהגיעו לגיל 10. בגיל 10 המלך קרא לשתי ההורים שההורים לא ראו אותם 10 שנים. אומר המלך לשתי ההורים, תסתכלו על הילדים שלכם וכל אחד ייקח את הילד שלו. הראשון אמר, השר הגוי אמר, לא משנה, שניהם אותו דבר, שניהם נולדו באותו יום, אני אקח מי שיבוא ראשון ליד שלי. לקח בן ראשון.
השר היהודי אמר חס לשלום, אני רוצה את הבן היהודי, את הבן שלי ולא בן אחר, דווקא את הבן שלי ולא בן אחר אני רוצה. היהודי עמד והיה מתווכח עם המלך. אמר המלך לשר היהודי, אתה חכם, תמצא דרך להגיד לי מי הבן שלך, אני יודע מי הבן שלך, אבל אתה לבד תמצא מי הבן שלך. אמר השר היהודי למלך, אני אמצא מי הבן שלי, איך? אמר השר למלך, המלך יביא לי קערה גדולה וימלא אותה במים ובתוכה ישים אשכול גדול של ענבים. וכך עשה המלך. חיכו שעה, הרבה הנביאים נשרו מהענף, נבלו מהענף וחלק נשארו. לקח השר היהודי את הקערה לשתי הנערים ואמר להם, כל אחד ייקח מפה ענבים. הנער הגוי לקח מהענבים שנתלשו לעצמו. הילד היהודי לא רצה, רק מהענבים שבאותו האשכול, שצמודים לאשכול. שניהם גדלו אותו דבר, שניהם היו אותו דבר. הגוי לקח מהענבים שנתלשו, היהודי רצה רק מהענבים שבתוך האשכול. השר היהודי עמד ואמר למלך, זה הבן שלי וזה לא הבן שלי. המלך פתח הגב של שתי הילדים והמלך ראה שצודק השר. אמר המלך לשר, תמיד ידעתי שאתה חכם גדול, אבל תאמר לי איך ידעת כך את הדברים, איך ידעת כך לבחון את הדברים. אמר השר היהודי, יהודי תמיד צריך להיות קשור למשהו, למשפחה שלו, לעם ישראל, לדודים שלו, לקרובים שלו, יהודי תמיד צריך להיות קשור. אומות העולם אין להם את הקשר למשפחה, אומות העולם אין להם את הקשר שיש לעם ישראל. לכן הגוי לקח גם מהתלוס, זה לא בן שלי. הבן היהודי ממה לקח? רק מהמחובר, כי הנשמה קשורה רק לדבר מחובר, לשם הנשמה קשורה. כך עם ישראל, עם ישראל צריך שכל דבר צריך להיות באחדות, כל עניין, כל דבר בחיים חייב להיות באחדות, להיות קשור לשורש, שיהיה יונק מהשורש ולא מדבר אחר. ברגע שדבר לא יונק מהשורש ולא קשור לשורש, מאבדים את כל הערך של הדבר, מאבדים את הכל. היסוד של עם ישראל זה אחדות, היסוד של עם ישראל שאחד קשור בתוך השני, שאחד מחובר בתוך השני. ומתי שאחד מחובר בתוך השני, רק אז יש סייעתא דשמיא, רק אז יש הצלחה גדולה לאדם. אבל מתי שכל אחד דעתו מנותקת וכל רגע משנה דעתו, מאבד האדם את כל מעלתו. אמרנו השבוע, כתוב בשיר השירים, כשושנה בין החוכים כן רעייתי בין הבנות. מה הפירוש כשושנה בין החוכים כן רעייתי בין הבנות? ידוע שהפרח שושנה זה פרח יפה מאוד, אחד הפרחים היפים שיש זה פרח שושנה, ופרח שושנה מסביבו יש קוצים. איך הפרח מתקלקל, איך הפרח מתחיל ליפול ולהתקלקל? אז חז"ל אומרים כך, מתי שהפרח זז, יש רוח ומוזיזה אותו, והפרח נוגע בקוץ אחד שנמצא סביבו, הקוץ עושה חור קטן בפרח, וברגע שיש חור קטן, החור הזה מרכיב, ואחרי שמרכיב מסביב כל העלה מרכיב, ומתי שהעלה הרכיב כל הפרח לאט לאט הולך ומרכיב. כך גם עם ישראל, כשושנה עם ישראל כמו שושנה, אבל בין החוכים מסביב יש קוצים, כל אחד ויש לו קוצים שלו, אחד הקוצים זה החברים שלו, אחד הקוצים זה המשפחה שלו, אחד הקוצים זה השותפים שלו, כל אחד יש את הקוצים שלו. ברגע שאדם זז ונגע בקוץ, שם התחיל החורבן של האדם, נגע באדם הקוץ, שם התחיל הנפילה של האדם. הגמרא אומרת, האבות הקדושים היו נקראים איתני העולם. מה זה איתנים? משום שהיו איתנים בדעתם, הם לא היו זזים כל רגע למחשבה ולצד אחר, הם היו איתנים עומדים בדעתם. יש גמרא בברכות שתמיד היה קשה לנו הגמרא הזו. הגמרא אומרת,
כל אדם הקובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם דאצרו. מי שמקפיד לשבת באותו כיסא בבית הכנסת, אלוקי אברהם דאצרו. צריך לשאול מדוע, למה על זה שאתה מקפיד על הכיסא לשבת אלוקי אברהם בעזרך, מדוע, למה זה גורם לאדם כל כך סייעתא דשמיא שאלוקי אברהם יהיה בעזרך? אלא התשובה היא כך, אם אתה אפילו על הכיסא יושב ולא משנה דעתך כל פעם בכיסא, אלא כל דבר שאתה עושה זה דעה חזקה ביותר והדעת שלך לא מתהפכת כל רגע ויש לך סברה יציבה ודעה יציבה בכל דבר בחיים, אברהם אבינו יעזור לך. למה? כי גם אברהם אבינו היה לו דעה חזקה ויציבה ועמד איתן בכל דבר. אבל אדם שמשנה דעתו ברגע אחד דעתו כך ורגע שני דעתו אחרת, אין לו כבר את היציבות ואין לו כבר סייעתא דשמיא והוא מאבד את אלוקי אברהם בעזרו. אדם צריך להקפיד הקפדה גדולה בכל עניין שיעמוד איתן בדעתו בצורה חזקה ביותר ולא ישנה את דעתו. היצר הרע זה דבר קשה ביותר. היצר הרע נכנס בתוך כל דבר בחיים של האדם להרוס ולקלקל האדם. אבל אדם צריך לדעת, כל מצווה שאדם עושה יש לאדם סייעתא דשמיא גדולה, המצווה עומדת עם האדם, ומתי שבאמת האדם יצטרך את המצווה שתעמוד איתו, אז המצווה עומדת איתו. מסופר על רבי פנחס מקורליץ שהיה קודש קודשים, אנחנו משתדלים בכל דבר תורה לומר את השם שלו, לומר חידוש בשמו, לומר מעשה בשמו, כי הכוח שלו גדול ביותר. מסופר רבי פנחס מקורליץ שרבי פנחס היה מקפיד הקפדה גדולה. רבי פנחס היה לו גבאים שהוא היה נותן תאריכים בשנה שהיה אומר להם ללכת לאסוף כסף בשביל צדקות, והוא היה רושם את השמות של האנשים והיה רושם לגבאים לפלוני לבקש כך, הוא היה רושם את השמות, לא היו הולכים לאנשים אחרים, רק למי שהוא רשם את השם, ואת הסכום הוא היה רושם כמה לבקש סכום. וכך הגבאים של רבי פנחס היו הולכים לאנשים בעיירות עם הסכום כתוב מערב כמה לבקש, ורק מי שכתוב בתוך הפנקס היו הולכים אליו. רבי פנחס כתב על איזה אדם שהיה עשיר גדול בעיר, שנה אחת רבי פנחס לא הזכיר את השם שלו והזכיר את הבן שלו. הגבאים לא הבינו, אותו אדם שכל הזמן נותן צדקה רבי פנחס לא מזכיר את שמו אלא את בנו בסכום גדול ביותר. הלכו, באו לדפוק בדלת, דפקו, ראו אבל, אמרו האדם הזה נפטר לפני יומיים, ביקשו מהבן, הבן נתן צדקה כל הסכום שביקשו. לשנה הבאה שוב רבי פנחס כותב צדקות, לשנה הבאה הוא לא רושם לו את השם של האדם שנפטר ולא גם את השם של הבן שלו. הרב לא רשם את השם, לא הלכו, לא ביקשו אף צדקה וכלום, כי הרב לא רשם לבקש צדקה. אחרי שנתיים רבי פנחס שוב כותב ללכת לאותו אדם לבקש צדקה וסכום עצום, סכום גדול ביותר. ככה עשו הגבאים, הלכו לאותו אדם, דפקו וראו אותו שהתחזק המון בחיזוק גדול, בדמעות יושב ונתן להם כל הסכום שביקשו. אמרו לו מה קרה, למה הרב שנה שעברה, אולי יש לך פתרון, למה שנה שעברה הרב לא ביקש ממך צדקה והשנה סכום כל כך גדול, מה קרה? אמר להם אותו אדם, תדעו לכם, אחרי שאבא שלו נפטר הוא יידרדר והתנצר, ובשנה שעברה הוא היה נוצרי. הוא אמר להם, תדעו סיפור שהיה לי. אמר להם אותו אדם שהוא היה אוכל לבלות וטרפות והיה מתנהג כגוי גמור, ויום אחד הוא ישן ובחלום הוא חולם חלום. ומה הוא חולם? שהוא הולך למסעדה של גויים ומבקש לאכול במסעדה עוף וגבינה ביחד, וכך הוא חולם, הוא בא לשבת לאכול, מתחיל לאכול, באים אליו שוטרים מהמלך ואומרים לו, מישהו טבע אותך. אותו אדם היה עשיר גדול, כזה בחלום, הוא חולם שהוא עונה להם, אם מישהו טבע אותי, כמה כסף שהוא רוצה אני אתן לו עכשיו, אבל אין לי כוח ללכת לבית משפט. אמרו לו, לא, מישהו טבע אותך, רוצה שתבוא לבית משפט. בחלום הוא חולם שהוא קם והולך לבית משפט.
מגיע לבית משפט, אומרים לו, בית משפט סגור, אי אפשר עכשיו. ככה הוא מספר לתלמידים של רבי פנחס. הוא חוזר למסעדה שוב לאכול, ועוד פעם מזמין לבלות את רפות לאכול בחלום. מתחיל לאכול, בא לאכול, עוד פעם באים שומרים מהמלך ואומרים לו, קוראים לך לבית משפט. וכך שלושה פעמים, לפני שאוכל, מבקשים ממנו שרוצים שיבוא למלך למשפט. בסוף נכנס למשפט. מה הוא רואה במשפט בחלום? בית דין של מעלה שעומדים לשפוט אותו. הוא בחלום מספר להם שהוא מרגיש שהוא בטוח שמהחלום הזה הוא לא קם והוא מת בתוך החלום. ובתוך המשפט שהוא רואה, הוא רואה ששופטים אותו על עוונות קשות שעשה. ופתאום בתוך המשפט עומדים ואומרים, רבי פנחס מקוליץ רוצה לבוא ללמד על הפשטות. ומה הזכות? שהוא נתן צדקה גדולה בערב פסח. אמרו, אם נעשה את הזכות הזו, נמחל לו. הוא התעורר ואמר להם, חזר בתשובה שלמה והתחזק חיזוק גדול. יש פה מוסר גדול. אדם שעושה מעשה טוב, בזמן שבאמת יצטרך את המעשה, הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרו. בזמן שבאמת יצטרך שיהיה לו ישועה, הקדוש ברוך הוא עוזר לאותו אדם. אדם צריך כל הזמן לרוץ אחרי המצוות, פה לעשות מעשה טוב, עוד מעשה טוב. מתי שאדם רץ אחרי המצוות, בזמן שבאמת יצטרך מצווה, מצווה תעמוד איתך. ומתי שאדם עושה מצווה, הוא צריך לעשות אותה בנאמנות ובשלמות ובמסירות הנפש גדולה ביותר. אנחנו רואים בפני חודשיים, והיינו באמריקה בישיבה, ועשינו שם מקבית לבנות את הבניין של הישיבה באמריקה. יש פה אנשים שהיו איתנו שם, רבי רפאל ממן הצדיק, אולי גם רבי בן ציון. היה שם איתנו הנכד של רבי פנחס מקוליץ, שהיה לו משפט קשה מאוד עם המדינה, שמישהו פתח בשמו דבר, שאולי היה צריך שיהיה המון המון שנים של בית סוהר ודברים קשים ביותר. עשו מקבית לישיבה לקנות קומה, כל אחד קנה קומה, השתדל לקנות קומה. הנכד של רבי פנחס מקוליץ, שהוא צדיק גדול, אין לו פרה, אדם שחי בפשטות, אנשים, כל אחד שילם סכום גדול על כל קומה. והוא היה בצער, והיה לו המשפט לפניו, שכבר הרשימו אותו במשפט, ובוודאי היה מקבל עונש גדול ביותר. ולא היה, הוא אמר, אני רוצה שיהיה לי ישועה, הוא אמר לעצמו, אני מקור את הבית שלי, ואני אקח קומה בישיבה, שיהיה לו נס במשפט, ואין לו כלום רק ביתו, בקושי אם היה מוכר אחרי שהיה משלם כל החובות, רק זה היה נשאר לו, אולי התשלום של הקומה של הישיבה, והוא קנה את זה בשמחה. אחרי שבוע ימים היינו פה בישיבה לפני חודשיים, הוא בא לארץ פה לשלם את הצ'ק של התרומה שהוא קנה, הוא כבר לקח הלוואה, הוא מכר את הדבר, ואמר, אנחנו מיד עושים את הדבר כי עשיתי מצווה. היו איתנו כמה אנשים, רבי יעקב ועוד כמה אנשים, היינו בחדר בפנים, הוא בא ונתן את התרומה שהוא תרם באותו יום, הוא אמר, הנה אני עושה את הכל, להוריד את החוב, שלא יהיה עלי חוב, והקדוש ברוך הוא יעזור לי. לקחנו את התרומה ממנו, אחרי כן ודאי לא לקחנו זה, קראנו זה והחזרנו לו את זה. אחרי חודש ימים, לפני שבוע או שבועיים, השופט הכל אמרו, זה דברים בטלים, אין כלום, זה דברים שאין בהם אף ממש, ושחררו אותו מכל הדברים. הוא התקשר ואמר לנו, הרב, אדם שיש בו אמונת חכמים, והוא הולך עם מצווה ומעשה טוב, אפילו שהוא אין לו ומשתדל ונותן מעל כוחו, או מוסר את נפשו מעל כוחו, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. אדם שעושה מסירות נפש, דבר מעל הטבע שלא קיים בכזה מקום, שכזה דבר ברגע אחד עוד יבקשו ממנו לתת לו פיצויים ושלא יתבע אותם אף פעם וכו', דבר כזה זה מעל הטבע. למה? אדם שעושה מצווה במסירות נפש, אדם שמוסר את נפשו במסירות נפש, עושה את הדבר בשלמות גדולה ובמחשבה תאורה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו עזרה גדולה ביותר. כל אחד מאיתנו יחזק את עצמו בעבודת השם, כל אחד מאיתנו יחזק את עצמו בבן אדם לחברו, שזה מצווה גדולה שאין כדוגמתה. בזכות המצווה של בן אדם לחברו, היא עשיית הדשמי הגדולה לכולנו. חשבנו בדעתנו דבר שאנחנו רוצים לחזק אותו חיזוק גדול מאוד.
ברוך השם, בישיבה אמרנו לכמה צדיקים גדולים שיקחו על עצמם דבר שמתחילים לעשות אותו במסירות נפש גדולה, רבי משה עזיזה ורבי אמרם הניג'ר ורבי ערן ורבי דוד פרח, שהם מוסרים נפש, רבי ערן ורבי דוד רצים ריצה גדולה לעשות דבר גדול, שמה? לזכות את כל אחד מעם ישראל להניח תפילין. אמרנו להם שהתחילו ברוך השם לעשות את זה במסירות נפש גדולה ביותר. אנחנו חושבים הם הביאו עכשיו כמה תפילין, וכל אדם שיקבל על עצמו כל יום לקחת את התפילין להניח לאחרים, לא להניח לעצמו, להניח לאחרים. כל אדם שיקבל על עצמו לקחת את התפילין ולהניח לאחרים, ייתנו לו תפילין שיקיים בהם המצווה. אבל אם האדם לוקח ולא עושה זה, זה מונע טוב מבעליו, וכתוב בתורה לא תמנע טוב מבעליו. מי שיקח התפילין ייקח אותם על סמך זה שיניח לאחרים תפילין כל יום. מי שירצה לקבל על עצמו, ניתן לו תפילין ויקבל את זה בקבלה גדולה להקפיד כל יום להניח לאנשים. מי שיאמר בכל ניתן לו זה, יניח לאנשים, לחברים כל יום, יקחו צדיק השם שלו. יש כמה תפילין פה, 15 תפילין, 15 צדיקים יקבלו על עצמם בלי נדר כל שבוע, ניתן לכמה יהודים שיקבלו זה על עצמם, ירשמו בכל השם של הצדיק. רבי משה קרבו לצדיק,